בוקר טוב לכולם, יום שלישי, 23 באוגוסט, השעה עכשיו 8:20 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים בתחזית גלים. Surfing Israel, 4K. אין אימון יותר טוב לגלישה מאשר גלישה, מאשר התנועות של הגלישה. זה פשוט מושלם. אז חברים, סרף סקייט בלונקו שישפר לכם את הגלישה בטירוף, כל מי שמעוניין, יש קישור בתגובה הראשונה לסרטון. לגבי מצב הים, אז יש לנו גלים נחמדים הבוקר בגובה 30, 30 פלוס. ים מסודר ופסים יפים של גלים שמגיעים, אמנם לא עם הרבה גובה, אבל נחמד יחסית למה שהיה לנו כאן בשבוע האחרון. בהמשך היום צפויות לנשב רוחות מערביות עד צפון מערביות בינוניות, והים אפילו ייתן עוד איזושהי עלייה קטנה. מחר יום רביעי בשעות הבוקר גלים באזור 20, 30, ים מסודר. ובשעות הצהריים והערב רוחות צפון מערביות בינוניות וים במגמת ירידה והתבלגנות. בימים חמישי, שישי, שבת וראשון לא צפויים לנו גלים ורוחות צפוניות בינוניות עד חזקות, ימים טובים לגולשי הרוח. אני כמובן אמשיך לעקוב ולעדכן אתכם, תנו לייק לסרטון, שתפו את הערוץ ושיהיה לכולם יום טוב.